שלום לכם, אני שי פרנקל מערוץ Out to והיום אני אלמד אתכם איך לשנות את התמונה של תיקייה, שלא תהיה סתם לוגו כזה, אלא ממש כל לוגו שאתם רוצים, לדוגמה לוגו של Out to שזה מאוד מאוד עוזר להתמצא בקלות ולמצוא את התיקייה בשנייה. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, okay, אז אני אלמד אתכם היום כמה טריקים מעבר למה שאמרתי, אבל קודם כל בואו נתחיל בעצם ב... בדבר הזה. אז מה שאני רוצה לעשות זה לקחת תיקייה כלשהי, נגיד זה, ולעשות פרופרטיז, יש לנו כאן קוסטיומייז וצ'יינג' אייקון. עכשיו יש לנו כאן כל מיני אייקונים ואני די בטוח שרובכם מכירים את האופציה הזאת. אבל העניין הוא שכדי להגיע ל... לשים פה לוגו, אתם לא יכולים סתם לקחת תמונת uh, JPEG או, או PNG שאלה הפורמטים המוכרים. אז מה שאתם צריכים לעשות זה ללכת לגוגל לחפש פשוט PNG או JPEG, תלוי במה שיש לכם, אז JPEG to ICO, שזה קובץ של אייקון, זה דרך אגב הקובץ שמשמש ללוגוים כאן בפינה של האתרים, אבל זה גם מה ש... שהמחשב שלכם מתייחס אליהם. אז יש לדוגמה את הלוגו הזה שהוא מ-PNG והוא יחסית קטן, ויש לי פה לוגו ברזולוציה גבוהה עם רקע לבן, כך שרואים אותו הכי הכי טוב, ואני בוחר אותו. ופשוט עושה convert file, אני לא רוצה להוריד מהאיכות, לא כלום. והמשקל וה... של הדבר הזה יהיה מאוד מאוד קטן, אתם רואים לוגו של 512 על 512 שוקל רק 200 קילו בייט, אז זה ממש לא משנה. אבל זה כן ייתן, לה... ייתן לנו רזולוציה טובה יחסית. אז אתם שומרים, אני כבר שמרתי את זה כמו שאתם רואים פה. ועכשיו אנחנו יכולים לעשות ממש פרופרטיז, קוסטיומייז כמו שאמרתי, צ'יינג' אייקון ובאוז. ולתפוס מפה את הקובץ ICO. עכשיו אם אני אבחר את זה, נעשה Open. אתם רואים שיש לנו כאן את הלוגו, אני אעשה OK. Apply, OK. ובואו נרענן ככה את העמוד. ואתם רואים שהדבר הזה השתנה. עכשיו כדי לשחזר את זה, ודרך אגב אני עכשיו אתרגם לכם את כל מה שכתוב פה. אם יש לכם Windows בעברית, אז זה צריך להיות מאפיינים. מתקדם אני חושב, לא, התאמה אישית, משהו כזה. פשוט לכו לאופציה האחרונה ושנה האייקון Uh, ואתם יכולים לעשות ריסטור דיפולט, וזהו, וזה משחזר את זה למצב המקורי, והנה אפילו לא הייתי צריך לרענן. אוקיי, okay, אז עכשיו כשאתם יודעים את זה, אפשר להיות קצת יצירתי, ולחשוב על משהו ממש מגניב שאפשר לעשות את זה. אם יש לכם תיקייה, שכל מיני מסמכים סודיים, כי אתם האקרים מגניבים, או, או מאחסנים כל מיני, את כל התיקי רצח שלכם, אתם יכולים לעשות customize, change icon, ולתת לזה את הלוגו של, ווואלה, אינטרנט אקספלורר. וגם נקרא לזה, אינטרנט אקספלורר. זהו, יש לכם את זה פה, ואף אחד בעולם לא ייכנס לפה, חוץ מההורים שלכם בטח. אבל זה הכל, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב, תגיבו מה אתם חושבים על הרעיון, וכן, אנחנו נתראה בסרטון הבא.